בבוקר אנחנו קוראים בידיעות אחרונות את בני גנץ שבעצם תומך בהתנתקות. מה התגובה שלך? זה לא מפליא אותי. בני גנץ הוא איש שמאל. אני חושבת שמנהיגים... לא, אני לא יודעת למה אתם צוחקים. אני לא יודעת למה צוחקים. למה? לא, זה מעניין אותי. למה זה מצחיק? למה? הוא איש ימין? אז מה מצחיק בזה שהוא איש שמאל? זה לא... תשמעו, אני לא יודעת, ומתי זה נהיה בריחה להיות איש שמאל? לא מבינה את זה, לא, אני חייבת להגיד לכם שזה מוזר. אני חושבת ש... כן. אני חושבת שמי שנכנס לפוליטיקה ובטח שואף להנהגה, לא צריך להתחבא, לא צריך להתבייש, לא צריך להסתתר מאחורי יועצים אסטרטגיים, צריך להגיד באופן ברור את העמדות שלו, והשמאל הציוני בהחלט אוחז בעמדות לגיטימיות, והמחנה השמאל לא צריך להתבייש בהם. אני באמת לא מבינה את זה.